אנחנו נמצאים עכשיו בכנס של נוקיה, כנס החזה של ה-N97 ועוד מכשירים. זה מכשיר ה-E75, מכשיר בתצורת סטיק, מכשיר דק יחסית, עם מצלמה 3.2 מגפיקסל ופלאש LED. המכשיר מגיע עם מקלדת נשלפת ברוחב ומקשה בספרות רגילים. בצדדי המכשיר יש לנו את חיבור ה-Micro-USB, חיבור כרטיס זיכרון, גם Micro-USB. פה יש לנו את מקשי הווליום, מקש הפקודה הקולית ומקש המצלמה. ברגע שנלחץ על מקש המצלמה תיפתח לנו המצלמה עם התפריט הרגיל כמו בכל מכשירי נוקיה. יש לנו אפשרות לבחור בין מצבי סצנה, מצב הבזק, טיימר, מצב רצף, מעבר לגלריה, וזהו בכללי. עכשיו אנחנו נצא לתפריט. התפריט הבסיסי של מערכת הסים בינת 60. פה יש לנו את הגלריה. אנחנו נראה את התמונות, את הסוגה של התמונות, חלקה, מעברים ביניהם ללא תקיעות. אנחנו עושים וידאו לדוגמה, נגיד מתנגן בעזרת נגן אריאלקלר. אבל אם לא הכי חזק, אתה רואים שיקור. בנוסף במכשיר יש לנו את הקולינג טו וי-פיי, רכיב GPS. פה למעלה אפשר למצוא את חיבור האוזניות, 3.5 מילימטר. פה את חיבור המתן, וכאשר אנחנו נפתח את המקלדת אנחנו בעצם יכולים לכתוב בצורה מלאה. עד כאן סקירת E75.